Chazara l'Eretz Israël. Chazara l'Eretz Israël. C'est d'abord Mesoubach ou Mesoukan. La tête Meretz Israël. Odi yoter Mesoubach ou Mesoukan. Vayese Yaakov. Aval Afshav ou Nirnas. Chazara l'Eretz Israël. Baruch Hashem. אבל אל תהיה נאיבי, אל תחשוב שזה יהיה דבר קל, כמו אלה שחשבו, בגלות יהיו לנו צרות, כי אנחנו סתם טפילים, מפוזרים וכולו. נגיע לארצנו, הכל יהיה נפלא וכולו. לא נכון. גם פה יהיה קשה מאוד. יעקב אבינו הולך אל הבלתי נודע. הוא לא יודע מה יקרה פה. ולכן הוא מתכונן לכל האופציות וכל התרחישים. דבר ראשון, נתפלל. תמיד צריך להתפלל. ריבונו של עולם, הוא איתנו, עוזר לנו, וכן הלאה. דבר שני, צריך דורון. ניתן להם, ניתן עשיו, מתנות וכולו, אז יהיה הכל בסדר. אבל ייתכן שגם זה לא ילך. ואז אצטרך להילחם. לא נעים, מסוכן, אבל צריך להיות ריאליסטי. ריאלי. זה יכול להיות. שיצטרך להילחם. כמובן, כל זה כתוב, מעשה אבות סימן לבנים. כשחזרנו לפה, עם יד מושטת לשלום, מוכנים הרבה ויתורים, המון המון, יעקב אבינו, כבשים, וזה, ואילים, הרבה מאוד, אבל הוא יודע. שזה לא בטוח שזה יעזור. ולכן הוא מתכונן למלחמה. יותר מאוחר יעקב אבינו עושה מלחמות. לא כתוב בפירוש, אבל כתוב ויהי חיתתם מעל ירים אשר סביבותם. מה ככה פתאום? פחדו. וגם אחר כך, אני נותן לך שכם. אשר לקחתי בחרבי ובקשתי. כלומר, הוא לחם, יעקב אבינו, עם חרבו וקשתו, וכבש את העיר שכם. יותר מאוחר. אבל עד כה, הוא לא היה איש לוחם. וגם צריך לדעת מראש, שמלחמה זה דבר מאוד מסוכן. אם יבוא על המחנה האחד ויקהו, והיה המחנה הנותר לפליטה. איזה פחד. כלומר, חצי ילכו. חצי ילכו. לא יודע, כן. אולי יותר. אבל הכל לא ילך. זה מזכיר לי בספר. שכחתי את השם. חפץ חיים על התורה. שערך הרב, שכחתי את השם של הרב. מה? הרב? לא, זה ספר הרב. זה רב אחר. לא זוכר. כשהתחילו הצהרות עם היטלר, שאלו אותו מה לעשות. הוא אמר,
אם יבוא על המחנה אחד, ויקהו אל מחנה ביתה. צריך להתפזר בעולם. איזה תשובה נוראה ואיומה. מחנה אחד, מחנה... אחר כך שאלו אותו, ואפשר לדעת איזה מחנה יהיה לפליטה? הוא אמר, זה לא בתורה, זה בהפטרה. ובירושלים תהיה פליטה. וכך היה. טוב, זה היה בגלות. אבל גם כשנכנס לארץ, הוא מתכונן למלחמה. אנחנו נגד מלחמה, אבל מה שצריך, צריך. וירא, ויצר לו. כפילות. וירא, שמא ייהרג, ויצר לו, שמא יהרוג. הוא פחד להיהרג. אבל אסור לפחד במלחמה. איך הוא פחד? דברי הרמב״ם הידועים, ש... הלכות מלכים פרק ז' בסוף, אסור לפחד במלחמה. איסור דאורייתא. אז איך יעקב אבינו פחד? לא, במיוחד. אומר רבי יצחק אברנאל, שהשם הבטיח לו שיהיה איתו. דיברנו הרבה עם מידת הביטחון. מידת הביטחון זה לא שמה שאתה בוטח שיהיה זה יהיה. לא נכון. מידת הביטחון, מה שהם יבטיח לך, זה יהיה. חזון איש ספר אמונה וביטחון. ביטחון זה מה שהשם עושה. אין לו טוב, אין לו רע. זה לא מקרה, זה שייך לסדר הנהגה האלוקית. ודין דין אמת, ברוכת השם דין אמת. אבל אם השם יבטיח שיימן, אז יימן, אל תעשה רזרבות. אם השם לא יבטיח שיימן, למה אתה לא קונה אוכל? יימן, אני בוטח שיימן. אומר רבי אברהם ברמב"ם, ספר מספיק לעובדי השם, שמי שבוטח מה שהשם לא יבטיח, זה לא ביטחון בשם, זה חוצפה, הוא מחליט בשביל השם. כלומר, זו קושה כפולה. על יעקב אבינו, א', אסור לפחד, ב', השם הבטיח. רבי יצחק אברבנאל, זה טבעי שאדם מפחד, אבל הוא מתגבר על הפחד. זה הכוונה. מה? ואם בא לו רגל של פחד, מה הוא יכול לעשות? לדחות על הסף. להתגבר. אמר יצחק שדה, מפקד, מי שיסד את הפלמ"ח, גיבור זה לא אדם שלא מפחד, זה אדם שמפחד, אבל הוא מתגבר. אולי הוא מדבר על עצמו, יש לו פרצוף כזה של פחדן, אבל הוא ייסד את הפלמ"ח. אולי הוא לא הפחדן, לא יודע. ולכן, הוא מפחד, אבל הוא מתגבר, אדרבה. אם הוא לא מפחד, איפה יש ביטחון בשם? אם הוא מפחד, הוא מתגבר על הפחד, מתוך ביטחון בשם, זה ביטחון בשם. הפוך. אבל ביטחון בשם זה גם, כזה, יש לנו שתי קושיות. אסור לפחד, והשם יבטיח. אבל זה טבעי שמפחדים, אבל הוא מתגבר. והשם יבטיח, לכן הוא מתגבר. זהו. אבל אם השם יבטיח לו שהכל יהיה בסדר, אז לא צריך צבא, לא צריך מלחמה. לא. ביטחון בשם זה לא לשבור את הראש על הקיר. ביטחון בשם זה שאחרי
שאנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים, השם יעזור. ולכן אומר רבי ישראל אברבנאל, מינו, עשו מפקדים, כך וכך, יוצא צבא בישראל, וכולו וכולו, להיות מוכנים. הוא אומר, אם מתוך ביטחון בשם אתה לא לוחם, אתה עובר על אין סומכים על הנס. השם, אבל השם הבטיח, אבל הוא לא הבטיח שזה יהיה דרך נס. איפה כתוב שאין סומכים על הנס בתורה? לא תנסו את השם אלוקיכם, ננסה את השם. הוא הבטיח, נראה אותו עכשיו. אסור לך לנסות את השם. אסור לך לסמוך על הנס. אתה צריך לנקוט בכל אמצעי הזהירות. באמת למה? למה השם לא יפתור כל הבעיות לבד? זה בעיה בשבילו לזרוק מן הארץ את עשיו? סדר לו התקפת לב? הוא לא רוצה. למה הוא לא רוצה? גם זו שאלה כללית. כי הוא רוצה שנהיה שותפים. אם השם רוצה שנהיה נימולים, למה לא נולדים נימולים? מדרש ידוע. מה יותר גדול? מעשה השם או מעשה אדם? מעשה אדם. איך אתה אומר דבר כזה? לחם וחיטה. בגד ופשתן. טוב, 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 רציתי לשאול אותך, למה לא נולדים מברית מילה? ידעתי שמה אתה רוצה לשאול. אשר ברא אלוקים לעשות. השם ברא כדי שנעשה. גם אצלנו. אם השם רוצה שנלמד תורה, למה לא ניוולד עם קובץ במוח, עם כל ש"ס בבלי ראשונים אחרונים? למה, מה, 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 מה? היד השם תקצר לסדר לנו את זה. הוא רוצה שנעמול במעלה של תורה. ולכן, הסרות שאול הקרוב אבינו עם עשיו, סכנת נפשות, זה לא עונש, זה לא צרות, זה בירור, זה חיזוק. ועובדה שיעקב אבינו ניצח. האם הוא ניצח על ידי המתנות? האם הוא ניצח על ידי התפילה? האם הוא ניצח על ידי דיבר אליו יפה, תראה, עם לבן גא, אתה מקנא בי שלקחתי את הברכה, אבל עם לבן גרתי, סתם זרוק שם, אין לך מה לקנא, ותרי"ג מצוות שמרתי, גרתי תרי"ג, אתה רואה, אני אדם טוב, אני אדם צדיק, וכו' וכו'. אבל למה? וירא יעקב, שמא יהרוג, שמא יהרג, ויצר לו, שמא יהרוג. מה הבעיה להרוג? מצווה להרוג. זה לא סתם. מי שבא, אבל הורגך, השכם והורגו. זה מצווה להרוג מי שחייב מיתה. יש גויים, יש שם תליין. טיפוס בזוי, לא. יד העדים תהיה בו בראשונה. רגע, רגע, רגע. אנחנו רק באנו להעיד, אבל לא להרוג. להרוג זה לא הומני. לא הומני, תלכו הביתה. אז רגע, מה? אז אנחנו נעשה בשבילכם את העבודה השחורה? אם אתם מעידים וחושבים שחייב מיתה, יד העדים תהיה בו בראשונה? זה בסדר להרוג. מה הבעיה? תשובה. זה לא הטבע שלנו. אנחנו לא אוהבים מלחמות. אנחנו אוהבים שלום. יש עמים אוהבים להילחם.
הם אנשים אלימים. מי למשל? הרבה. הנה, יש לי פה מי שזה מעניין אותו. מפה. של כל הגויים שאבין לכם. ומישהו יש לו זכוכית מגדלת לראות פה ארץ ישראל וזה. כל כך קטן וזה. הם אוהבים ללחם. אנחנו לא אוהבים ללחם. ולכן לא יצר לו. שמה יהרוג. הרופא המנצח, המנתח, כואב לו שהוא צריך לחתוך עבר. אבל הוא עושה, כי אין ברירה, חייבים לעשות. הוא עושה את זה במרץ, ולא ש... בוכה. ככה הוא לא יכול לסבוד אותו. גם ברית מילה. הירא ברך הלבב, מלאכתו פסולה. זה יחיב לתינוק. רועד. מלאכתו פסולה. ולכן, מה שהוא, ויצר לו שמא יהרוג, זה לא שהוא לא מוכן ללכת למלחמה, אלא לומר, זה בלית ברירה. כל מלחמות ישראל, קוראים להם מלחמות בלית ברירה. שכל העם היושב בציון, ימין, שמאל, אמצע הצדדים, כל הסוגים וכל המאה, כולם מסכימים. שאין ברירה, חייבים. אבל אם יש ברירה, לא יוצאים למלחמה. כי יהרגו אנשים. ואיך עם ישראל חלק א' יגיד לחלק ב', אתם עמיתם את קהל השם. כל המלחמות שלנו, מלחמות בלית ברירה, אנחנו לא אוהבים להילחם. אבל כשצריך, אני נלחמים בכל תוקף. כי זה המצווה. כן? דוד המלך, אבל אתם לך מלחמות רשום. דוד נלחם מלחמות רשות. אתה סתם שואל שאלה טובה. למה הקדוש ברוך הוא התיר להילחם מלחמת רשות? מה אתה מקשה על דוד המלך? אתה מקשה על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מפחד להקשות. יהיו לו צרות. הדוד המלך, כיוון שהוא לא רם בישיבה, הוא לא מפחד. מלחמת רשות, הכוונה, אין רמב״ם, לכבוש כל כדור הארץ, דוד לא קדש כל כדור הארץ, בקושי קצת. כל כדור הארץ, עיין רמב״ם הלכות מלאכים פרק י"א, ומים עד ים, מן הים עד הים, ולעשות שם סדר. אתם יודעים מה קורה על פני כדור הארץ? כמה עוול, כמה סבל, כמה רשע, כמה כסל, כמה תוהו. איום ונורא מה שקורה שם. אז אפשר כמובן... להדפיס חוברות, כמו חב"ד, שהם אנשים צדיקים, מדפיסים חוברות בערבית, השבע מצוות בני נוח, כולל עותר צר, באמת צדיקים. אבל זה לא ילך ככה. צריך פעם אחת ולתמיד לכבוש כל כדור העץ ולעשות פה סדר. זה מלחמת רשות. אבל זה לא עומד על הפרק עכשיו. עכשיו מלחמת מצווה. עוד כמה שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אולי אלפי שנים. כשיהיה מלחמת רשות, נודיע לך. אתה לא חייב. כשיהיה מלחמת רשות בפרק, ואתה לא רוצה ללכת, תבנה בית, תישא אישה, תיטע כרם, או תפחד. איך יודעים אם אדם מפחד או לא? יש פחדומטר? שומע כל מלחמה, וברכיו שוטטות מים. הבנתם מה קורה לו. כן. זה גם, ודאי זה צורך, אבל זה לא צורך בשבילנו. זה צורך בשביל כל המין האנושי, שגם הם בני אדם. אתה יכול לחלק להם חוברות של חב"ד, אם זה לא יועיל, זה לא יזיק, אולי יש כאלה שזה יועיל. אתה יכול גם להקים ארגון מצוות ונוח, אולי יהיו לך שם 1,000 אנשים, 10,000, כל המציל נפש אחת בעולם, עולם מלא. אבל לגבי כל העולם, חוששני שזה לא מספיק. ולכן יעקב אבינו, דורון, הרבה מתנות, תפילה ומלחמה. יש אפשרות רביעית, שהוא לא חשב עליה.
אולי גם אתם לא חושבים עליה. אתה עשיו, לא רוצה שנבוא, לא נבוא. כדור הארץ גדול, הנה. בדקתי במפה. ארצות ערב פי 500 מפה, רוסיה פי 4,000 מפה, ארצות הברית. למה אתה צריך להתקע דווקא פה? בארץ, ארץ פלסטין. למה? אין לך איפה ללכת? למה אתה בא לפה? למה אתה דוחף? למה אתה מפריע? יש. תשובה, זה שלנו. רעיון מבריק. ועל זה לא נוותר. גם, גם הצאן והבקר זה שלו. משל למה הדבר דומה? יש לו שכן, כשהוא לא בבית, הוא נכנס, משתלט, מתקלח, מתרווח בסלון, מבשל. זה בלתי אפשרי. אז יהיה כל הזמן מריבות איתו. יש לי רעיון. כמה יש לך חדרים? 17 חדרים. תן לו שני חדרים ושירד ממך. גרנו. יש לי חדרים, מקלחת בית שימוש. רעיון מבריק. אמנם זה שלך. אל תהיה צודק, תהיה חכם. יכול להיות, יכול להיות. עדיף דירה 17-15 חדרים בלי מריבות, 17 מריבות. סיפור בית. אחד יש לו שכן, כשהוא נוסע, הוא נכנס, מציק לאשתו, מנסה לנשק אותה, מדבר אליה כל מיני דברים גסים, וכל הזמן הוא רב איתו. כמה ימים אתה לא בבית? 6 ימים. תן אשתך חצי יום לשכן. גמרנו. חצי יום היא שלה. 6.5 שלך. מה אתה מעדיף? 6.5 בשקט או 7 עם מריבות בלתי פוסקות? אתה אומר עוד מילה אחת ואני יורה עליך. והופך אותה למסננת. תגיד, אתה מטורף? זה בן אדם מפקיר את אשתו? אשתו לא מפקירים. האם ארץ ישראל זה אשתו או זה דירתו? זה מעניין. פסק מפורש של ישעיהו הנביא. כאשר יבל בחור בתולה, כן יבלוך בנייך ימסוס חתן על כלה. ארץ ישראל זה אשתי. זה לא דירה שלי. דירה יכול לדור בכל מקום. מחפת. יש אפילו אומרים שיש בארץ ישראל מקומות צפופים שגרים, לא יודע איפה. כנראה ישיבות אחרות. זה לא אכפת. אבל אשתי זה אשתי. מי זה היה? ויקטור הוגו. סופר צרפתי מפורסם מושחת. פעם ארוסתו הלכה ברחוב היה בוץ. היה לה חצאית כהלכה עד הרצפה, הרימה עד הקרסול, הוא כתב לה מכתב. זה לא צנוע. זאת אומרת, הוא חוטא וניאוף, אבל זה לא צנוע. אני אומר לך, אם מישהו היה מסתכל עלייך באותו רגע, הייתי מכניס לו אגרוף בפרצוף. תשובה, סליחה, לא ידעתי, לא חשבתי, לא אעשה יותר. זה אפילו לא אשתו, זה ארוסתו, אבל זה שלו. שאף אחד לא יעז להסתכל. בוקס בפרצוף. לכן, הרעיון הזה, לא, דורון, כל מה שאתה רוצה, אבל את הארץ הזאת, בשום פנים ואופן, לא. ומעשה, בשמיר, היו כל הזמן הסכמים, הסכם מדריד, לא זוכר, שנרד חלקים מארץ ישראל. בסוף בלבלו במערוך, אמר, אבל למה אתה לא רוצה לתת חלק מארץ ישראל. הוא ענה ככה. אמרנו, אשרי העם שככה לא. זו התשובה. ככה. מה, אני חייב לתת הסברים? שלום אדוני, אני מטלפנת מארגון חסד למסכן וחסד למסכנה. האם אתה מוכן לבחור תרומה בגלל הכל שלא לא. לא, כרגע לא. למה? מה למה? מה זה מעניין אותך למה?
זה כסף שלי. לכן הרעיון הזה של יעקב אבינו להתקפל לא עלה על דעתו. הוא לא מודרני, הוא לא פוסט-מודרני, הוא חושב שארץ ישראל זה שלנו. זה באמת, אז למה, זה פרימיטיבי. בקיצור, אבל דורון מוכן. יודעים כמה דורונות, כמה נתנו פה לערבים, כולל החמאס, כולל, וכמה התפללנו. אבל מלחמה, מלחמה. אבל יעקב אבינו לא היה לו מלחמה ולא היה לו מלחמה. המלחמות שהיו לנו, זה לא הרבה. צריך לראות הכל בפרופורציה, במיוחד המלחמה הזאת. סך הכל הרתעה. אני לא יודע אם עשיו הורתע, או התפייס, או מתנות, לא יודע. אבל פי שכתוב שהוא רצה לנשק אותו. ויש נקודות מעל זה. הוא רצה לשחוט אותו, לחנוק אותו. הקיצור, כשעמים אחרים רוצים להתנשק איתך וישקעו, תשים על זה נקודות. זה נכון, גם לגבי ירדן, מי רוצה להתנשק? סעודיה, ביידן. אנחנו שמים על זה נקודות. כלומר, אנחנו לא כאלה נאיבים. אם כן, הוזהרנו מראש. צריך להתכונן למלחמה, ובמלחמה יכולים ליפול אנשים. יכולים עוד להיות דברים. שכם, הוא אנס. תתכוננו נפשית, גם זה יכול לקרות. אונס, כי הם אנשים מושחתים. אז, ובשיבת ציון, והיום, מושחתים. גם בזמן שיבת ציון, היו עושים צרות לבנות, אבל החבר'ה לא עשו החשבונות, מי שנגע בנערה יהודיה, היו הולכים, תופסים אותו, ועושים לו ברית מילה לחומרה. כלומר, לא השאירו לו כלום. זה לא נקמה, זה להציל אותו. זה תחי, זה כל הלב. בסדר, גם שם. מושחתים, כמו שכם בן חמור, העם הדומה לחמור. תתכונן נפשית, שזה יכול לקרות. וברוך השם, יעקב אבינו ניצח, וגם אנחנו נצחים. בחסדי השם עלינו, אנחנו נמשיך. אמנם אנחנו עדיין הולכים אל הבלתי נודע, אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר, מחרתיים, אבל לפעמים, דבר אחד נודע לנו, שהולכים אל הבלתי נודע, זה גם ידיעה. קח את מדרי ידך אל החדרים אשר הרקע. איפה זה? לך, יוודע לך. אל הארץ אשר הרקע, איפה זה? לך. זה נקרא בצהל, חבר'ה, יוצאים, נתרגם תוך כלי תנועה. נצא. טוב, חזק ואמץ, השם יהיה בעזרנו.